שלום לציבור היקר, היום נדבר על, בכלל, זה גם קשור לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, הכוח לסלוח. מה זה מושג בכלל שנקרא סליחה, המושג שנקרא בכלל תשובה? מה זה לחזור בתשובה? השור של המילה לשוב זה אומר שכבר הייתי שם. כידוע, כשאדם הראשון לפני החטא היה בנקודה שהוא היה במצב של מנוחה, כמו שנאמר ויניחהו בגן עדן. היה במצב של מנוחה. הוא היה הולך יד ביד עם בורא עולם. כאשר הוא גורש משם, אחרי את אדם הראשון, שגורשו אדם וחווה מגן עדן, ורק כידוע שרק בשבתות חוזרים לשם, כי סוד המילה שבת זה מלשון שבתה עד השם אלוקיך, לשוב לקדוש ברוך הוא. מה זה מושג בכלל שנקרא תשובה? תשובה, סליחה, טיפה ננסה לגעת קצת במושגים. אז התשובה שהייתה מקובלת פעם, בתקופה של הראשונים, תשובה זה ראשי תיבות של תענית, סק ובכי, כן, ואספד. סק ואפר ואספד. אז תף של תשובה זה מלשון תענית, שין, סק, וו, ואפר, בית, בכי, אי, אספד. הנועם אלימלך, אחד מתלמידי הבעל שם טוב, בדור השני של האדמו"רים, מה שנקרא שושלת הבעל שם טוב, גילה סוג של עבודה שונה לגמרי. סוד תשובה, בצורה אחרת לגמרי, לגמרי, לגמרי. מה זה התשובה האמיתית? ודאי שגם מה שעשו הראשונים זה התשובה, אבל על פי החסידות, התשובה כיום בדור שלנו, עיקר עבודה זה, אנחנו לא בנויים מצד הכוחות, מצד מה שהיו פעם, מה שנקרא מי שמעיין בספרים, זה עולם של עבודה אחרת. היום התשובה היא הרבה יותר במושגים שבחסידות קוראים לזה תף של תשובה מלשון תמים תהיה עם השם אלוקיך. שין של תשובה, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. וו של תשובה, ואהבת לרעך כמוך. בית של תשובה, בכל דרכיך דהיו. אית של תשובה, עצנה לכת עם אלוקיך. אנחנו ננסה להסביר את הרעיון, מה מסתתר מאחרי כל הרעיון, ובעזרת השם באמת, איך אנחנו חוזרים בתשובה מתוך כיף, מתוך אהבה, לא מצד פחד, מה יהיה איתי, גן עדן, גיהנום, לא מהבחינה הזאת בכלל. מה זה תשובה אמיתית? המושג שנקרא תשובה. עוד לפני שניכנס לפירוט של הראשי תיבות של מה שכרגע ראינו, מה זה סוד המילה תשובה, בכלל, המילה מלשון שוב, זה מלשון בוש. אם אני הופך את המילים, כן? המילה שוב, נקרא את זה מהסוף להתחלה, זה אותיות בוש. שלא שייכת תשובה בלי בושה. מאיפה הרעיון של בושה? בושה זה לא תכונה של הגוף. בדוגמה, אדם כשנמצא בלי מלבושים, נרדם במיטתו, והוא ישן בלי בגדים. כשהוא נרדם, הוא לא מרגיש שהוא ערום, הוא לא מתבייש מזה. אבל אם פתאום דופקים לו על הדלת, ובדיוק הוא פותח, והוא מגלה שהוא ערום, הוא לא מסוגל לפתוח, הוא מתבייש, הוא לא יודע איפה לגבור את עצמו. זאת אומרת, בושה זה לא תכונה של גוף. בושה זה תכונה של נשמה. בושה זה שאני מרגיש שאני לא במקום שלי. כשאדם נותנים לו קומפלימנט ולא מגיע לו, אז הוא מסמיק. למה הוא מסמיק? כי הוא מבין שזה לא שייך אליי. כשאדם הולך ברחוב ופתאום נופל, אז הוא קיבל מכה באמת חזקה בברך, אבל מסתכלים עליו אנשים. מסתכלים עליו אנשים, הוא כל כך מתבייש. יכול להיות שהבושה הרבה יותר כואבת מהפציעה שיש לו כרגע ברגל. מה הוא מרגיש כרגע? את הבושה. את הכאב הוא ירגיש עוד כמה שעות, עוד יום יומיים. זה לא משנה כרגע. כרגע הוא רק רוצה לקום, כי הוא במצב לא נוח. הוא בבושה. אז בושה זה מצב בנפש שאני לא מרגיש שאני נמצא במקום הנכון. כשאדם רוצה לחזור בתשובה, אז אם אין קודם כל את הרגשה שאני לא במקום הטבעי שלי, לא במקום הנכון, אז ודאי שזה לא נקרא תשובה. לכן תשובה בלי בושה, כן, כמו שכתוב, בושת פנים לגן עדן. כשאדם זוכה, באמת, שיש לו הכרה, יש לו מודעות, שהוא לא במקום שלו, שהמעשה שעשה לא שייך אליו, אני מתבייש ממה שעשיתי, אז הוא מה שנקרא חוזר בתשובה. זאת היא התשובה האמיתית. אם ניתן עוד איזשהו רעיון, על רעיון של מה זה בכלל, איך אפשר לחזור בתשובה. אז כידוע, כמו שפוסק הרמב״ם, אדם צריך בתשובה וידוי וחרטה, אז בתשובה יש שלוש פרמטרים, שבלי הפרמטרים הללו, זה לא נקרא תשובה.
קודם כל קבלה, שאני כבר לא עושה את אותו מעשה. דבר שני, וידוי, כן, על העבירה. ודבר שלישי, החרטה. וכמה שהחרטה היא מאום כדליבה, היא ממקום הרבה יותר עמוק בלב, כי הלב זה הרגש, הצער, החרטה שיש לי, על אותו מעשה שעשיתי, אז התשובה ודאי הרבה יותר מתקבלת. בואו ניתן דוגמה קטנה. בואו ניקח סרט. לכל סרט, כן, יש איזשהו פסקול, שהפסקול מסביר מה קרה בסרט. אדם בשנות ה-20 לחייו, גיל הטיפש 16, נסע לטייל בבנקוק, נסע לטייל באודו, עשה כל מיני דברים שלא יעשו. זה לא משנה כרגע מה, כל אחד עם הדמיון שלו. כשאדם חוזר בתשובה היום, והוא מסתכל 5-10 שנים אחורנית, והוא מתבייש כביכול במה שעשה, באותם שנים, כשהוא היה עם החבר'ה וצחק ונהנה מאותה עבירה, כי אז הוא לא ידע את מה שהוא יודע היום. הוא לא ידע אז שהתורה אוסרת. הוא לא ידע שזה נגד כללי היהדות. ועשה את מה שעשה. אז אולי זה היה בשבילו על הכיפק ועם החבר'ה הוא נקראין והכל בסדר גמור. אבל היום, 5-10-15 שנים אחרי, כשהוא מבין את הפעולה שהוא עשה, וכל שכן אם יש השלכות לפעולה הזאת, אם חס ושלום הוא הביא ילד ממזר לעולם, או חס ושלום לא ניכנס לכל מיני דברים שהם פוגמים במערכת של החיים שלו כרגע, אם זה תאונת דרכים שהוא עבר, ואז יש לו איזושהי מגבלות פיזיות מהאופנוע, לא משנה כרגע, שיש איזושהי פעולה שכרגע אני מצטער, כי היום אני מודע יותר טוב למה שעשיתי אז, אז אני פשוט נוסע על ציר הזמן, 10-15 שנים אחורנית, ואני רק פשוט משנה את הפסקול. הפסקול שלפני 10-15 שנים, כביכול, נתן לי חוויה של כיף, נתן לי איזשהו תענוג, נתן לי איזשהו גירוי, היום אני יודע שזה לא שייך, היום אני יודע שהכעסתי את בוראי, שזה לא שייך שאני אעשה כזה דבר, לכן החרטה, את המציאות אני לא יכול לשנות, רק את הפסקול של התמונה, של התסריט, שפעם הוא גרם לי כביכול אורגה, עונג, נחת, היום אני יודע שיש לי מזה ביזיון, שיש לי מזה ביוש, שיש לי מזה צער, אז החרטה זה שאני פשוט משנה את הפסקול של אותו, של אותה חוויה שעברנו. נחזור לענייננו. אחרי שאדם רוצה לחזור בתשובה, זה ודאי שהוא מרגיש לא נוח איפה הוא שנמצא. שוב הישראל. עד השם אלוקיך. מה זה שוב הישראל עד השם אלוקיך? היה פסוק צריך לומר, שוב הישראל אל השם אלוקיך. מה זה עד השם אלוקיך? אנחנו כל יום בתפילה אומרים, וידעת היום, והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוקים. בתף של תשובה אמרנו, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זאת אומרת תמים תהיה עם השם אלוקיך? אפשר לומר, תמים תהיה עם השם, תמים תהיה עם אלוקיך. מה הכוונה תמים תהיה עם השם אלוקיך? כמו שאמרנו בהרצאה של שופר ראש השנה, מי ששמע את ההרצאה, נחזור רק על הרעיון הקטן. כל מעשה בראשית נקרא אלוקים. רק מי יצר את האלוקים? מי יצר את הטבע? מי יצר את כל הבריאה? זה בורא עולם. בורא עולם, לפי תורת הקבלה, הוא נקרא אינסוף ברוך הוא, אנחנו כותבים אותו בשם יוד קי וו קי. אות יוד, אות אי, אות וו ואות אי של השם. זה כביכול שם הוויה שמהווה את כל הבריאה, יש מאין, בכל רגע ורגע. לכן אנחנו בראש השנה וביום הכיפורים אומרים את הפסוק, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. הדיבור שלך, בורא עולם, שאמרת, ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר אלוקים תדשא הארץ דשא, ויאמר אלוקים נעשה אדם. הדיבור שאמרת, לעולם השם דברך. הדיבור שלך עדיין עומד בשמיים. זאת אומרת שהבריאה היא רק התחילה. קצת פחות מ-6,000 שנה, אבל כל רגע אתה מחדש אותה מחדש. הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. את מעשה בראשית, שנקרא מעשה אלוקים, כן? שזה כל הבריאה, כל הקריאשן, כל הטבע. מי ברא את זה? המערכת שנקראת כביכול, בורא עולם, שהוא מיוצג על ידי השם, אות יוד, אות אי, אות וו ואות אי, שנקרא שם הוויה ברוך הוא. תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה הכוונה? מה זה התשובה? תמים תהיה, תמים זה שלם. מתי תגיע לשלמות? יעקב ואשתם יושב אוהלים. השלמות זה שאתה מבין שאלוקים זה לא דבר מצומצם, זה ככה הקדוש ברוך הוא החליט לברוא, אבל האלוקים הוא בא ממקום שנקרא שם הוויה ברוך הוא. לכן התשובה של האדם לדוגמה, תן דוגמה בפרקטיקה.
אדם מסתכל על המראה והוא רואה שחסר לו איזה 4-5 סנטימטר, לא היה אכפת לו לקבל יותר בגובה. או שהוא היה רוצה אולי עיניים בהירות, או אולי שער שטיני, או אולי להיות במקום שחום אור, בעיר אור. וכן, על זה דרך, אדם מסתכל על המראה ומתבונן, והוא מבין שאם הייתה לו אפשרות, הוא היה עושה כאן איזושהי ביקורת, היה טיפה משנה את הדברים. הלו, סליחה, אם אתה מבין שבורא עולם יצר אותך, אם אתה מבין שככה אלוהים רצה שתיראה, לאלוקים היה קשה לעשות אותך בצורה אחרת. מסופר על שני חסידים שנפגשו ביחד, ושאלו כל אחד את השני, תגיד לי, אם אלוקים היה נותן לך לנהל את העולם, לדוגמה לאיזה 24 שעות, מה היית עושה? הוא לא תודה, מה הייתי עושה? נכנס ישר לכל הבנקים, מסדר את כל החשבונות של כולם, נכנס לבתי חולים, מרברי את כולם, מסדר את כל האנשים. ושואל את החבר שלו, ומה אתה היית עושה? אומר לו, אני הייתי משאיר את הכל אותו דבר. אומר לו, איך יש לך אפשרות? אומר לו, אם האינטליגנציה של אלוקים של אינסוף החליטה שככה תיראה המציאות, אני עם IQ של 120 ילך לשנות את הדברים? חס ושלום, מה פתאום? לכן אמרותיי, הטף של תשובה, א' ב' בתשובה, זה טף, אומר הנועם מלימלך, תמים תהיה עם השם אלוקיך. להגיע לתמימות, להגיע לשלמות, שכביכול ההנהגה שנקראת דין, ההנהגה שנקראת אלוקים, אתה צריך להבין שהיא נובעת משם הוויה, מהאינסוף. ומשמע, זה הסוד של שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, שיש אחדות, שיש חיבור בין שם הוויה לבין שם אלוקים, שהכל זה דבר אחד. ואז זה אומר שכביכול אין דין בעולם. הכל לטובה, זה הטף של תשובה. שין של תשובה, אותו רעיון, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אם אני רואה את שם הוויה לנגדי, אז הכל שווה בעיניי, גם הטוב וגם הרע. אין מושג שנקרא רע בכלל, אין מושג שנקרא חושך. כן? גולל אור מפני חושך וחושך פני אור. הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. אז לפעמים הוא מסתיר פנים, לפעמים הוא מגלה פנים, אבל ככה זה כוונה התכלית של הבריאה. ודאי שזה לטובתי. אז אם כך אלוקים רצה, שיוויתי השם. אם זה מהשם, אם אני רואה את השם, אז הכל שווה לנגדי, הכל לטובה. וף של תשובה. ואהבת לרעך כמוך. אם אתה מבין שבנים אתם לשם אלוקיכם, אם אני מבין שכל יהודי יש לו את התכלית, וכל אחד בעולם, גם גוי, גם בעלי חיים, דומם, צומח, חי ומדבר, הכל זה בריאה של בורא עולם, הכל זה משם הוויה ברוך הוא, אז ודאי שאני מסוגל להגיע ואהבת לרעך כמוך. אני עוזר לכל יהודי לממש את התפקיד, את התכלית שבשבילה הוא בא לעולם. אני לא מדבר לשון הרע, אני עוזר לבן אדם, אני מדבר לשון הרע רק לתועלת, אם זה צריך, לתקן את הדברים. יש עוד הרבה מה להעריך, אבל זה הרעיון של וב של תשובה, ואהבת לרעך כמוך. בית של תשובה, בכל ליבי דרשתיך. כן, שאדם צריך לדרוש ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. יש הרבה עריכות דברים בדברים הללו, אי אפשר כרגע להסביר את הכל, אבל בכל דרכיך דאהו, זה שבכל דבר ודבר שאדם עושה כביכול, לראות איך אני מתחבר לבורא עולם. אני לא נותן לטבע, אפילו שאני אוכל, או סתם פעולה שאדם נכנס לשירותים, ומפנה את עצמו, לראות את פעולת המעיים, לראות חביתה, לראות ביצה של תרנגולת, לראות זית, אפרסק, מילון, שזיף, לראות את כל הבריאה, לראות את הריח של הלויזה, להסתכל על הבריאה, זה בכל דרכיך, בכל דרכיך דאהו, והוא ישר אורחותיך, זה לראות את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. והדבר הקשה ביותר, עצנה לכת עם אלוקיך, אי של תשובה, זה אדם, כשאתה מבין שהקדוש ברוך הוא נתן לך את הכוחות, הוא נתן לך את הכישורים, הוא נתן לך את כל מה שיש לך, תן לו משלך, שאתה ושלך שלו. אז גם הדברים שאתה עושה, אתה לא זוקף אותם לעצמך. עצנה לכת, תצניע את עצמך, כן? כן? השכל וידוע אותי, רק אדם שזוכה להבין שכל מה שיש לו, זה הכל מעט בורא עולם, אז האדם הזה שהוא מצניע את עצמו, אז הוא באמת ממליך עליו את קודש ברוך הוא. נחזור לענייננו רבותיי. לאיפה צריך לחזור בתשובה? מה זה התשובה האמיתית? יש ברכה אחת בתפילת 18, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. אם נשאל את בורא עולם, מה הדבר שהוא רוצה? כביכול יש רק דבר אחד שהוא רוצה. רק על תשובה נאמר רצון. ברוך אתה השם,
הרוצה בתשובה. מה שמוצא, רק תשובה. שובו אליי, כן? שאדם צריך לשוב, לחזור לחוויה של אבא. בואו נסביר את הדברים קצת יותר בעומק. בואו נתאר לעצמנו ילד שגנב מאבא. 2:00 בבוקר, אבא ואמא ישנים, הוא פתח את הארנק ולקח 200 שקל, 300 שקל, את הכרטיס אשראי של האבא, ועשה דבר שלא יעשה. אבא גילה את זה. כעבור יום, יומיים, אבא מגלה שחסר מה שחסר בארנק, שנעשתה פעולה עם הכרטיס אשראי, בלי ידיעת האבא, ואבא עלה על זה. מה כואב לאבא באמת? שנעלמו ה-200 שקל? שנעלמו ה-300 שקל? הוא עצם זה שהבן היה מסוגל לעשות כביכול את אותו מעשה. איפה הכבוד שלי? איפה ההכרה של כל מה שהיא נותן לך? אותי אתה מרמה את אבא שלך שנותן לך את הכל? רבותיי, זה במשל שלנו. בנמשל, שאדם עושה עבירה, לוקח איזושהי תאווה, לוקח איזשהו גירוי, עושה איזושהי פעולה שכביכול נגד רצונו יתברך. אז נכון, ודאי. עיקר התשובה, כמו שאמרנו, זה חרטה, קבלה לעתיד, שלא לעשות ודאי את אותו מעשה יותר. זה ודאי שאני לא אעשה את אותו מעשה יותר. אבל האם זה עיקר התשובה? אומרים חז"ל, לא. אבינו מלכנו, חטאנו לפניך. תגיד, אבינו מלכנו, חטאנו. מה זה לפניך? אומרים חז"ל, עיקר התשובה זה שאדם יחזור בתשובה ושבתה. עד השם אלוקיך, שתרגיש כל כך קרוב לקדוש ברוך הוא, שאז תתעורר בעיניך הבושה, שתבין שאתה עומד מול אבא, ואז הבושה הזאת היא קוברת את אותם מעשים הלא יפים שעשינו. לכן, השיבנו אבינו בתשובה שלמה לפניך. תגיד, השיבנו אבינו בתשובה שלמה? מה צריך להגיד לפניך? מה זה אחזירנו בתשובה לפניך? יום הכיפורים, כל היום של יום הכיפורים, לפני השם תתארו. עיקר התשובה של יום הכיפורים זה להגיע לחוויה שאני נמצא לפני השם. אם אתה בחוויה שאתה מרגיש שאתה לפני השם, אז אתה כבר לא מסוגל לעשות שום עבירה. אז תיקנת רטרואקטיבית את כל העבירות כבר בשורש. למה? כי אם אתה בחוויה שאתה רואה את אבא עומד מולך, אתה לא מסוגל לקחת את הארנק. אתה לא מסוגל לעשות פעולה שאבא לא מסכים עליה. אז אם אדם מרגיש, כמו שאמרנו, בשין של תשובה, שיוויתי השם לנגדי תמיד, אם אני רואה את הקדוש ברוך הוא שעומד כנגד עיניי, שאני ממש מרגיש את מלוא כל הארץ כבודו, שאני רואה את כל המערכת, איך שם הוויה מהווה את כל הבריאה כל רגע ורגע, וכמו שאומר הבעל שם טוב, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, הדיבור שלך, של מעשה בראשית, כרגע ניצב בשמיים. אז אדם שמזוכה להרגיש את החוויה, הבעיה שלנו, אם ניקח רק מבשר ודם, כשבן אדם דיבר לשון הרע על חבר, או שגנב ממנו איזה דבר, איזה קשה זה ללכת לבקש סליחה? אנחנו לא מסוגלים. אנחנו נשלח שליח, נשים פתק, הנה, גזלנו, עשינו איזושהי פעולה שלא תעשה, בבקשה, תמחל ותסלח לנו. הרי מבשר ודם, שלא נתנו לנו את האישה, לא נתנו לנו את החיים, לא נתנו לנו את הילדים, איך אנחנו מתביישים? לבקש, מה שנקרא, לבקש סליחה, לבקש כפרה. ממלך מלכי המלכים, שנותן לנו את החיים, שנותן לנו את האור, שברא את כל העולם בשבילנו, שנותן לנו אישה, נותן לנו ילדים, נותן לנו חיים, נותן לנו את הכל. כנגדו אנחנו פועלים, איך אנחנו מסוגלים? ולכן באמת התשובה, אנחנו יודעים שבורא עולם מנהל את הכל. רק הבא שלנו שאנחנו לא מרגישים. ולכן עיקר התשובה גם באמת זה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. ושבתה עד השם אלוקיך. התשובה האמיתית זה שאני אראה ששם הוויה שמהווה את כל הבריאה כל רגע ורגע יש מאין, שהכל נמצא במעשה בראשית שנקרא אלוקים. לכן אחזירנו בתשובה שלמה, אנחנו מבקים שנרגיש שאנחנו לפניך. כי אם נרגיש שאנחנו לפניך, תמיד אני אומר לתלמידים שלנו, משל, אדם נוסע באוטוסטרדה, נוסע כביש 6, כביש 1, 120, 130, ועברת... פתאום אתה רואה איזה ניידת, אתה רואה את העין הכחולה. אתה רואה את העין הכחולה, שנוסעת בצד, נוסעת אחריך. מה קורה לך בלב באותו רגע? הרי השוטר לא ייקח לך את החיים. הוא לא ייקח לך גם את המכונית. אולי מקסימום כנס 600, 700, 800 שקל. אם יש לך נקודות, אז נגיד גם שלילה ל3-4 חודשים. איך הלב שלך מתכווץ באותו רגע? זה בשר ודם. מפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.
שמי יגיד לו מה תאמר, מי יגיד לו מה תפעל, מי יגיד לו מה לעשות, הכל זה בידיים שלו. שהוא נותן לנו כל רגע ורגע את החיים. איך כלפיו אנחנו צריכים לחזור בתשובה? איך ממנו צריך לבקש חרטה? איך ממנו מבקשים סליחה? לכן רבותיי, תשובה אמיתית זה תשובה שבאה מבושה. בושה זה כשאני מפתח מודעות שאני לא במקום הנכון. מבחינה רוחנית, אני לא במקום הנכון. המעשים שאני עושה לא מתאימים לי. אם אני אבא, אם אני בחור, כל אחד בנקודה שלו, ודאי שיש לו מה לשפר. המילה תינוק זה מלשון תיקון. כל אדם שבא לעולם, הוא בא לתקן. אין אדם שמושלם. מי שמושלם עושה שלום במרומיו, לוקח אותו למעלה. אבל כל עיקר האדם שבא לעולם, זה בשביל לשפר את התוואים, לשפר את המידות, לשפר את החיים, את היחסים, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בין אדם לאשתו, בין הורים לילדים. כל הזמן זה רק להשתפר. לכן אנחנו מבקשים, בעשרת ימי תשובה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים. אם אני אהיה מוכן לחיות למענך אלוקים חיים, לקחת את הטבע שנקרא אלוקים, למענך אלוקים חיים, זוכרנו לחיים. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא יזכור אותנו, וייתן לנו חיים טובים ומתוקים לשנה הבאה. אבל זה בתנאי שבאמת נחזור בתשובה. אז כמו שנסכם, עיקר התשובה זה להרגיש שאנחנו לא לפניך. אחזירנו בתשובה שלמה, מתי? שנרגיש שאנחנו לפניך. ואז הפסגה של עשרת ימי תשובה, התכלית של כל הימים הנוראים, להגיע ליום הכיפורים, לפני השם תתארו. ראשי תיבות אומרים, תלמידי הבעל שם טוב, לפני השם תתארו, לט. לפני, למד, יוד, תף. כן, לפני השם תתארו, כן, לט אתר פנוי מיני, שאין מקום פנוי ממנו בעולם, לאיפה שתלך, הציע שמיים עיניך, הציע שאול, כל מקום שאדם ילך, ודאי בורא עולם נמצא שם. אז אם אדם ירגיש ויחווה חוויה של חיים, שאנחנו כל רגע ורגע נמצאים לפניך, כמו שין של תשובה, שיביתי השם לנגדי תמיד, אז ודאי שתתקבל התשובה שלנו, ממקור הרחמים, והקדוש ברוך הוא ימחל ויסלח לכל עוונותינו, ויקרב אותנו אליו, ונזכה להגשים את התכלית ואת המטרה, שבשבילה באנו לעשות לו נחת רוח ולבריאה כולה, אמן כן יהי רצון. תודה רבה.